London, Manchester, Edinburgh, Montrose, Aberdeen, Inverness, Glasgow, Lake District, Stratford, וחזרה ללונדון. סקוטלנד, אנגליה. טירת אדינבורו.
אינברנס לעת ערב. לוכנס, בלי מפלצת, אבל עם מים קרים קרח. איזה פטל טעים. רוצים קצת? לא רע, לא רע. חלק מהדרך נהגה כמובן דפנה. דבר שנתן לי הזדמנות נהדרת לצלם את הנופים המקסימים שעברו משני צידי המכונית. לפעמים קצת מהירות מוגזמת ולפעמים במצלמה שמכוונת לצילום איתי. I'll sing it to you.
הכניסה לבלר קאסל, מקום מושבו של הדוקס של הטול, אחד החשובים בסקוטלנד והיחיד שרשאי להחזיק צבא פרטי. יש לו גם כפר קטן, חצי פרטי, על יד. מתארגנים למנוחת לילה עם כוס קפה ביד ונוף משגע בחלון. אלה ההיילנד קטל, או בקיצור, מאוד היפיות. סצנת הבעל עם הקרניים. כאן מגדלים את הצמר הסקוטי הידוע. חזרנו לאנגליה ונכנסנו ללייק דיסטריקט. זוהי קסוויק, עיירה קטנה וציורית על שפת הגב הנושא את אותו השם. אמבלסייד, כפר קטן עם כמה פנינים גסטרונומיות. Baked potatoes and the best apple pie.
באזור הזה גם מגדלים סוסי רכיבה מקסימים שאוהבים סוכר. קילומטר דרומה, מגיעים לטירת קנלווס. גננות היא עבודה פיזית קשה מאוד. אנחנו בסטרטפורד, עיירה קטנה בנויה כולה סביב זיכרונות מחייו של שייקספיר שנולד וחי כאן. המכשיר הזה נועד לשמור על תינוקות שלא יתרוצצו חופשי במטבח. כאן סולים את שור הבר. במרכז סטרטפורד נמצא הרויאל שייקספיר תיאטר. וזוהי הצגת רומאו ויוליה, שיהיה לנו מזל לראות. Just waiting for a sign from him, and now they're destroying our world. But they're not dead. בטכניקה הזאת משתמשים כדי לעבור מאזורים בעלי גובה שונה בנהר בעזרת מערכת סחרים כפולים.
באחד הקולג'ים הרבים של אוקספורד. הגן הבוטני של אוקספורד החליטו לגדל פה קקטוסים, בנו בשבילם חממות מיוחדות ענקיות. לחיים גרלה, לחיים. ארץ של חיי ושלי. נו, כמובן, פתיחת המתנות. זה מה שהחזיק אותם בחיים במשך חודש בלי ההורים. משמואל פלטו, עד שמולי קראוס, מקופת חולים, עד מעשיהו. ארץ של חיים ושלי, כל הזמן. מצד קדימה, עם הגיטרה, והגיבורה, עד בדיארה, עם כל היופי, וכל החרה. ארץ של חיים ושלי, אוטונומיה! ארופינה, ועד קסינה, ימין, עכשיו ימינה, ארץ של חיים ושלי.